שלום לכולם, היום אנחנו הולכים להכין קוקילידה. בדרך כלל קוקילידה מכינים מעוגיות שוקולד שהן בצבע חום, כגלידה לבנה, ואז יש לנו איזה ניגוד כזה בצבעים. אבל אנחנו נכין היום שני סוגי עוגיות, נכין גם את העוגיות הקלאסיות וגם עוגיות שוקולד צ'יפס שתוכלו ככה לגוון. העוגיות שוקולד צ'יפס שנכין היום הן עוגיות של אוריאל סילברמן. אוריאל היה חייל שלחם בעזה והוא נפל השנה קצת לפני ט"ו בשבט, רגע לפני שהוא היה בן 24. הוא מאוד אהב לאפות, הוא מאוד אהב לבשל לחברים ולמשפחה, ואחרי מותו המשפחה שלו פרסמה בכל מקום את המתכון הזה שלו. זהו, אז החלטתי ככה לחלוק לו כבוד אחרון בדרך המתכון שלו. אז בואו נתחיל. למתכון הזה דרושות לנו שתי קערות, קערה אחת שיש בה קמח ואליה נוסיף את הדברים היבשים, וקערה שנייה שבה אנחנו נערבב ביצים, סוכר, שמן, וניל, את הדברים היותר רטובים יחד עם כל סוגי הסוכרים. תראו כמה סוגי סוכר יש לנו פה: סוכר חום בהיר, סוכר חום דביק וסוכר לבן. מתחילים מהביצים ומכל הסוכרים. נקציף אותם יחד עד שתתקבל בלילה קצת תפוחה. תראו, התקבלה לנו מסה מאוד מאוד יפה, ועכשיו נוסיף אליה את השמן ואת הווניל ונמשיך לערבב. בשלב הבא אנחנו נוסיף לקמח שלנו אבקת אפייה, סודה לשתייה וקצת מלח. ניתן ערבוב כדי להטמיע את הכל בקמח, ונוסיף את הקמח לתוך קערת הביצים. נעשה את זה בשתי נגלות. כאן יש לנו שלושה צבעים של שוקולד. יש לנו שוקולד מריר, יש לנו את החלב ואת הלבן. אפשר להחליט ששמים רק שוקולד צ'יפס אם רוצים לעשות את זה פרווה. אפשר לוותר על הלבן אם אתם לא אוהבים. בקיצור, שלכם. אני מוסיפה את השוקולד. יש פה המון אז אני לא אשים את כל הכמות כדי שלא יהיה מתוק מדי. ומערבבים. בשלב הזה, אחרי שסיימנו לערבב, אוריאל אמר שהעוגיות יוצאות יותר טעימות אם נותנים להם מנוחה של חצי שעה במקרר. ושמעתי מאנשים יודעי דבר שאכן זה ממש משפיע על הטעם וממש משמעותי. אז בואו נעשה מה שאוריאל אמר. ברגע שנסיים לערבב את הכל, אנחנו נכסה את העיסה שלנו של העוגיות, נכניס אותה לחצי שעה למקרר, ונעבור להכין את העוגיות השחורות שלנו. עכשיו נעבור להכנת עוגיות השוקולד הרגילות של הקוקילידה. בשביל זה אנחנו צריכים שוקולד ושמן, שאותם אנחנו הולכים להעמיס ביחד. אנחנו נקציף ביצים עם סוכר, ואחרי שנאחד את הביצים והסוכר עם השוקולד והשמן, נוסיף את הקורנפלור ואבקת האפייה. אם שמתם לב, העוגיות האלה הן ללא גלוטן והן פרווה, אז הן מתאימות גם לצליאקים. נקציף ביצים וסוכר עד שיתקבל קצף בהיר. בזמן שהמיקסר עובד, כדי לא לבזבז זמן, נוסיף את השמן לשוקולד ונחמם אותם במיקרוגל בפולסים של חצי דקה בערך. כשהשוקולד נמס, נשפוך אותו לתוך קצף הביצים וננמיך את מהירות המיקסר. שהוא עדיין על מהירות נמוכה, נוסיף את הקורנפלור ואת אבקת האפייה ונערבב רק עד לאיחוד. אפשר לעצור ולסיים את הערבוב עם לקקן. נעביר את הבלילה שיצאה לנו לשקית זילוף. נסובב כדי שהיא לא תברח לנו מלמעלה, ונגזור חור די גדול. נזלף על תבנית עם נייר אפייה שבלולים יפים במרחק סביר כדי שהם לא ידבקו אחד לשני. ונכניס לאפייה של 12 דקות בדיוק, שימו טיימר. כשנסיים, נוציא את עוגיות השוקולד צ'יפס ונחות להם בינתיים במקרר, ונגלגל כדורים יפים ושווים בגודלם. נסדר אותם במרחקים די גדולים זה מזה על התבנית, כי הם אחר כך מתפשטים באפייה, ונכניס לאפייה של 15 דקות הפעם. כשהעוגיות יוצאות מהתנור, ניתן להם להתקרר קצת, ובזמן הזה נעבור להכנת הגלידה.
נערבב שוקולד לבן עם מעט שמנת מתוקה, ונחמם במיקרוגל בפולסים עד שנקבל רוטב שנקרא גנש. נשים אותו במקפיא, ובינתיים נקציף את השמנת השנייה יחד עם תמצית וניל. נתחיל במהירות נמוכה ולאט לאט נגביר, עד שנקבל מרקם קצת יותר יציב מיוגורט. הגנש שלנו התקשה בינתיים, עכשיו הוא קר, ואנחנו יכולים להתחיל להקציף אותו. אנחנו נעביר אותו עם לקקן או עם מרית לקערת המיקסר השנייה שלנו. אם אין לכם שתי קערות, אתם יכולים פשוט את הקצף שיש לנו, את הקצפת שיש לנו פה, להעביר לקערה אחרת ולהשתמש באותה קערה. נקציף את הגנש. תראו איזה נפח יפה הוא קיבל. ואז נעביר את הגנש המוקצף לתוך הקצפת שהקצפנו קודם. נסיים את הערבוב עם לקקן כדי לאסוף את כל מה שנמצא על הדפנות. הגיע שלב ההרכבה. סיימנו להקציף את הגלידה שלנו, העוגיות שלנו מוכנות. עכשיו אנחנו נצטרך למצוא זוגות, לצוות זוגות של עוגיות, ונתחיל למלא. שוב פעם שקית זילוף, נפתח אותה, נמלא את הגלידה בפנים. כאן השתמשתי בשקית זילוף גדולה וסגרתי עם קליפס. נגזור חור יחסית גדול. אז אלה שתי האופציות שיש לנו. יש לנו את הקוקילידה הלבנה והקוקילידה השחורה. ועכשיו אנחנו נתחיל לצוות זוגות של עוגיות באותו גודל ונעבור למילוי שלהן. כשאני מצוותת זוגות, אני הופכת את העוגיה התחתונה ככה שהחלק העליון שלה יהיה בתחתית. ואם נשארה לי אחת, אתם כבר יודעים מה אפשר לעשות איתה. נמלא ונסגור את כל העוגיות ונכניס להקפאה לפני שנזלול אותם בהנאה. טעים לך?